פיתוח גו, המציע כיסוי לנהג זמני במחיר של 25 שקלים ליום בלבד. כוכבית 8811 גו, מבית הכשרה חברה לביטוח בעם, כפוף לתנאי החברה והפוליסה. 103 FM עכשיו בדיגיטל של 103 FM בן וינון בקיצור אחת. והדובדבן שבקצפת זה ידידנו אמנון יצחק, שאני מניח שהוא תומך ברפורמה המשטרית, לפחות לפי הרעיון הארוך והמנומק שאני הזנתי לו אתמול. רפורמה משפטית, לא משטרית. סליחה, רפורמה המשפטית, השינויים הקלים ביותר שאתם רוצים להעביר בחוקים, זה בסך הכל עילת הסבירות. אני אומר לעצמי, כאילו, איזה נאום מלא סטנה ובוז לשמאלנים, אני אגב לא שמעתי מעולם רב מדבר ככה על יהודים, אבל לא חושב, נשים את זה רגע בצד. אתה יכול להסביר לי, ינון, מה לך ולהם, מה לך ולהם לא נצחק? תסביר לי, באמת. קדוש ברוך הוא. מה, בסדר, נו גם, נו, מה, זהו, אז הקדוש ברוך הוא, אז אתה תומך בכל דבר? כן, זה הדבר המרכזי בחיים. אז אתה תומך בכל דבר. זה הדבר המרכזי בחיים. בניגוד אליכם, שאין לכם הקדוש ברוך הוא, לנו יש הקדוש ברוך הוא. וזה הקו המפריד בעיקר בין המחנות. הגוש האמוני, כן, והגוש... אבל מאמין במה, מאמין במה, בזה שמפאי ישלח אנשים ברכבות לשואה, עול מלכות שמיים. אז תסביר לי, מקבל על עצמו עול מלכות שמיים. אז תסביר לי, קבלת עול מלכות שמיים, אמרו להיות דבר טוב, תקן אותי אם אני טועה. נכון. איך מקבלת עול מלכות שמיים, מגיעים להיות אמנון יצחק? שתיים. אני לא חושב שיצחק, אני רוצה לקוות ולהאמין, שיצחק פינדרוס, למרות שהוא נבחר ציבור על ידי ציבור חרדי גדול, לא מייצג את רוח הציבור החרדי, כי אני מכיר היטב אנשים חרדים. ורובם המוחלט, גם אם יש להם מחלוקת על הדרך החיים ההומוסקסואלית, בחיים לא היו... עזרנו להומוסקסואלית. שנייה, לא היו יושבים בטלוויזיה... זה מה שנשאר לך. ואומרים שהומואים הם יותר גרוע מחמאס ומחיזבאללה ומזה ומזה. אתה רוצה שאני אשמיע לך כמה פעמים אמרו עלינו שאנחנו יותר גרועים מחמאס ומחיזבאללה? כמה פעמים אמרו עליי שאני יותר גרוע מחמאס וחיזבאללה? הרוב המוחלט שלהם הם אוהבי אדם, אבל אני שואל את עצמי, למה יצחק פינדרוס כל כך חשוב לו לפרק את בגץ? האם זה בגלל שהאיזונים והבלמים זה איזה חריגה בין הוויכוח שהיה בין מונטסקיה במאה ה-18, אז הוא רוצה להחזיר את האיזון האקדמי העדין, או שזה יש לו תוכניות יותר גרנדיוזיות, ושאני שומע את ידידי אמנון יצחק אתמול אצלכם בערוץ 14, שלשון, סליחה, אז אני גם שואל את עצמי, מה שמפריע לו בבית המשפט העליון זה שזה צבר יותר כוח על הכנסת. או ששמה הוא רואה בזה בלם מפני הפיכת מדינת ישראל לתיאוקרטיה חולנית כפי שהם מייצגים. אדוני. כן, אינון. אולי זה בלם בפני הפיכת מדינת ישראל למדינת כל אזרחיה. מדינת ישראל לא יכולה להיות מדינת כל אזרחיה. למה לא? שרובה המוחלט הם יהודים. מה זה אומר רגע מדינת כל אזרחיה? מדינת כל אזרחיה שהיא עוקרים ממנה כל סממן. מה שסנדי יהיה יום החופש? זה בדיוק זה. מה אתה מתאמם? לא, אני שואל. מה אתה מתאמם? תגיד לי למה אתה מתאמם? למה? כי אני חושב שמדינת ישראל... אם אנחנו מנהלים שיחה, למה ההתאממו? תגיד את האמת. קודם כל. אתם רוצים להוציא את היהדות מכל דבר, שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, כי זה חירויות הפרט, ולא כופים על אף אחד שום דבר. ואנחנו רוצים להתבולל, ואנחנו לא רוצים יהדות, והילדים לנו יהיו בורים, ולא ידעו שמה ישראל, ולא ידעו מה זה אבינו שבשמיים, ולא ידעו שום דבר, לא יום כיפור, לא תשעה באב, לא חנוכה, לא חנוכה אולי כן, כי יש סופגניות, וסוכות, מה יש בסוכות? הכל פולקלור, הרי אתם רואים את הדת כפולקלור, נכון. לא, חיים, אתה צריך להבין, כן. אתה עזבת את הדת, נו. אני התקרבתי לדת, כן. הדבר שהכי חשוב לנו בעולם, הכי חשוב לנו בעולם, זה שהילדים שלנו יהיו יהודים, והשענינים שלנו יהיו יהודים, לא שהם יהיו לפי איזה מוסר נוצרי, שאתם מתחנפים אליו, שכל תאוותכם זה להיות דומים לגויים, אנחנו, תאוותנו היא לא להיות דומים לגויים, ולכן זה לא אותו דבר, ולכן יש הבדל, ולכן אני מרגיש קרוב לאמנון יצחק, גם אם הוא אומר דברים שטותיים לפעמים, אתה מבין? שלוש. איך הגעת להיות הבך? נהנתי מזה דווקא. איך הגעת לזה? זה מה שקיבלתי, זה מה ששיבצו אותי. באת לצבא, אתה כאילו, אבל באיזה גיל יצאת מהדת? 16. בגיל 16? כן, אבל אנחנו לא נעשה פה חיים שכאלה. רגע, שנייה, ואז עזבת את הישיבה? לא, הייתי בישיבה תיכונית, העיפו אותי יותר נכון, לא עזבתי, אבל... וואלה. סיפור ארוך. ואז כאילו לא למדת י' א' י' ב'? י' לא למדתי, י' א' י' ב' עשיתי סטניק, והתחלתי לעבוד בעיתון. יש לך בגרות? לא סיימתי את הבגרות. ואז הלכת לצבא, החלטת שאתה מתגייס. אני רציתי, כן. באת ושמו אותך טבח. נכון. הבנתי. אבל אנחנו משפחה ציונית, אחים שלי, גם היה לי אח ברבנות, היה לי אח בנחל החרדי, אנחנו לא משפחה של המתגייסים. וואלה. כן. זה לא כאילו... אבא שלי היה קצין משטרה, מה? אוקיי. מה, בירושלים? כן. לא בירושלים, במטה ארצי. במטה ארצי, נו. כן, במטה, לא במחוז, במטה. אוקיי. כמה אחים אתם? 8. בקיצור, לענייננו. ואתה איזה מספר? אני 6. וואלה. כן, רגש אותך. 6, זה כאילו, לא מיוחד בשביל... סיילת סנדוויץ', אבל מספר 6, זה כאילו... אתה מבין?
כן, אני הראשון שנולדתי בציון. כתבתי על זה פעם. באמת? כן, סף סבי, חיים דוב, זה שמי המלא, סף סבי היה יהודי מבוגר מאוד, שבשנת 1909 עזב את משפחתו באירופה, והחליט שהוא רוצה למות בארץ ישראל, עלה לארץ ישראל ומת כעבור שנתיים, הוא נקבר בהר הזיתים, מצאנו את הקבר שלו ברבות הימים, ומכיוון שאני הראשון שנולדתי מחדש, בנו נשאר באירופה, אחרי זה נרצח בשואה, אז אני קיבלתי את השם הזה. אתם עליתם מאיפה? מארצות הברית. איפה? אמא שלי מניו יורק, אבא שלי מג'רזי, ואחרי החתונה הם גרו בסילבר ספרינג, מרילנד. וואלה, ואתה היחיד שהתפקר? למה אני צריך, למה אתה צריך להוציא, למה אני צריך לעשות עכשיו שיימינג לבני משפחה אחרים? סתם, לא אני היחיד. אתה היחיד? אני היחיד. לא יאמן. ואתה בקשר? אני מקווה שההורים שלי לא יאזינו, לא מאזינים ל-103. אתה בקשר איתם? כן, בטח, בטח, כן. כן, סבבה? כן, כן, כן. קבענו על האש, לא שבועיים. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו. פיתוח גו, המציע כיסוי לנהג זמני במחיר של 25 שקלים ליום בלבד. כוכבית 8811. גו, מבית הכשרה חברה לביטוח בע"מ, כפוף לתנאי החברה והפוליסה.